זאת אחת המתנות הכי חשובות שקיבלתי בחיים שלי. סיפור מרגש שגרם לי להזיל דמעות, באמת סיפור הכי יפה שקראתי. זה ספר מדהים שמשנה חיים שלמים. אתם חייבים לקרוא אותו בשביל להבין כמה הוא משנה חיים. מומלץ מכל הלב. המתנה הכי טובה שקיבלתי זה הספר הזה. ספר שבאמת הילדים יוכלו ללמוד ערכים, יוכלו לדעת ללמוד ולהעריך את האבא ואת האימא. בשתי משפטים אני אגיד לכם שזה המתנה הכי טובה שקיבלתי. כל בית צריך להחזיק את הספר הגדול הזה. זה ספר לדורי דורות. הייתי ממליץ לכל אחד ואחת לקרוא את זה לילדים שלהם. זה מבחינתי הספר שמשנה חיים. כשאני קורא את הספר הזה, אני יכול להגיד מה לא הייתי נותן עכשיו בשביל לחבק את אמא שלי. אני כל כך פחדתי, אני לא הפסקתי לבכות, הוא ממש מרגש. היה ממש ממש מרגש וממש ממש. אנחנו לומדים מהספר הזה, שצריך לכבד את ההורים. מי שחושב שהילד לא מכבד אותו טיפה, וקצת קשה לו, שיקרא לו את הספר הזה. זה פלאים. זה החיים. זה הספר הזה, זה החיים. נהננו, אהבנו, מומלץ בכל בית בישראל, הספר הזה, מומלץ.